אז בואו ניקח תרמיל, וכמובן נמלא אותו בכלים שנלמד בסדנה. כלים שיעזרו לנו ללמוד איך לחיות מחוברים לעצמנו, ובאמת לחיות חיים הרבה יותר שלווים ושלמים עם עצמנו. לא לעצור, כל הזמן לשאוף קדימה ולהמשיך להתפתח ולהמשיך להתקדם ולהגיע למקום הכי טוב שאני יכול להגיע עם עצמי. אני רוצה להגשים את עצמי כמה שאני יכול. אנחנו נלמד היום את השיעור השלישי, ואני רוצה לשתף אתכם במודל מעניין שאני מקווה שיוריד לכם כמה אסימונים, אוקיי? אז בעצם אני מציירת כאן את הדרך של החיים שלנו, שבתקווה נראה כזה לכיוון עלייה, למרות שפה ושם יש לנו כמה לופים. אנחנו נקרא לזה הדרך. עכשיו, חכמים מאיתנו מספרים לנו שהנשמה מגיעה לעולם הזה, ובעצם היא בוחרת במשפחה, בהורים, והיא גם בוחרת באיזה שיעורים היא הולכת ללמוד בגלגול הזה. אז יש לנו איזשהו חוזה אישי, שהוא לא בא כתוב בנייר, אלא אנרגטי לחלוטין, שהנשמה יודעת בדיוק למה היא באה. ועל פי החוזה האישי, שאומר איזה שיעורים היא באה ללמוד בגלגול הזה, הדרך נראית כמו שהיא נראית. על הדרך יש לנו נקודות שבעצם אלה הנקודות איפה שאנחנו הכי הרבה לומדים. אמנם הם נראים כמו בורות, ולפעמים גם מרגישים כמו בורות. אני אוהבת לקרוא לזה תחנות לימוד. וכפי שלמדנו גם, אל תשכחו שאנחנו מגיעים לעולם הזה עם זכות בחירה חופשית כל רגע ורגע. אז בוא נגיד ככה, הנשמה יודעת מה היא הולכת ללמוד, אבל מגיעה לכאן, שוכחת. כדי שהיא תוכל להיכנס בעצם לדרמות שלה, לחיים שלה באמת, לחוות את הכל. אנחנו בעצם לומדים הרבה שיעורים שרק אפשר ללמוד כאן אומרים. כי אנחנו כאן בגוף פיזי. ועם הגוף הפיזי גם באים כל הכאבים, רגשות, הסבל, הכעסים, האהבה. אנחנו כאן בבית ספר הזה שנקרא כדור הארץ מימד שלישי, לומדים דרך המערכת הרגשות. ובכן, נשמה מגיעה לכאן, יש לה את החוזה אישי, שכחה, מתחילה את הדרך, ומגיעה לתחנת לימוד ראשונה. קצת מבועל, החמוד הזה. בדרך כלל, שהוא מגיע למקום הזה, אוקיי? הנטייה הראשונה זה להיכנס לעמדת קורבן. אז הוא מתחיל, אוי ובוי לי, למה אני פה? הם אשמים, הם עשו לי. זה לא יכול להיות, מה פתאום אני פה? אבל אני לא אשמה בכלל, הם אשמים. וככה בעצם מתחילים להתחפר יותר עמוק ויותר עמוק בבור. כאשר אנחנו מודעים, אנחנו מתחילים לשאול שאלות. והשאלה הראשונה שכדאי לנו לשאול, זה בעצם, מה השיעור שלי כאן? זאת אומרת, אנחנו מוצאים את עצמנו בתחנת לימוד, במקום שלא נוח לנו, שקשה לנו, שאולי יש שם איזשהו דרמה, איזשהו משהו קשה, תתחילו לשאול את עצמכם מה השיעור שלי כאן, במקום להתחפר בקורבנות. בכל תחנה לא רק יש שיעור, יש גם כלים
שאנחנו רוכשים. אז השאלה השנייה זה איזה כלים אני צריכה לרכוש כאן. אז בעצם אנחנו צריכים לשאול את עצמנו את שתי השאלות האלו. מה השיעור שלי כאן, ואיזה כלים אני צריכה לרכוש כאן. ברגע שאנחנו שואלים את השאלות האלו, אנחנו באים ממקום של לקיחת אחריות. אני לא קורבן של אף אחד, אני מתחברת לעצמי, ואני בעצם מתחילה לחשוב, אוקיי, מה השיעורים שלי? באמת, מה באתי ללמוד? אני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות של דברים, כדי שיהיה לכם קצת יותר מוחשי למה אני מתכוונת בנושא של החוזה אישי. אני כתבתי פה כמה דברים, כמו למשל לבוא ללמוד להיות עצמאים, ללמוד להיות בנתינה, או בקבלה בעצם. ללמוד לתת אמון. שיעור של שליטה. אוקיי? זה דוגמאות רק, יש המון שיעורים כמובן. אז אם אתם מוצאים את עצמכם במקום של התחנת לימוד, ואתם שואלים את עצמכם מה השיעור שלי כאן, ואיזה כלים אני צריך לרכוש כאן, אני מבטיחה לכם שאתם גם תקבלו תשובות. ברגע שאנחנו נהיה מוכנים לקחת אחריות, הרבה יותר קל יהיה לצאת מהמקום של התחנת לימוד, של הבור במרכאות כפולות, ונמשיך הלאה לשיעורים אחרים. זה אף פעם לא נגמר. אומרים שאפילו עד הנשימה האחרונה בן אדם יכול ללמוד משהו. דמיינו לכם שבעצם זו הדרך של אחד הילדים שלכם. אוקיי, טוב. את עוד מעט, אתה מקווה שלא עוד מעט. אתם, יש לכם ילדים, אוקיי? לי יש ילדים כמובן. לכל נשמה יש את הדרך שלה, והחוזה אישי שלה. אם זה הבן שלי שנמצא כאן, כהורים, התגובה הראשונה שאנחנו רואים ילד במקום כזה, זה פשוט לקפוץ לתוך הבור, לשלוף אותו ולשים אותו על הכתפיים. ואז אנחנו ככה מסתובבים לנו איתו על הכתפיים, ובהתחלה מה שקורה זה דבר מעניין. יש בהתחלה שני אנשים עם חיוך מאוזן לאוזן. ההורה הציל, והילד פתרו לו את הבעיות. איזה כיף, מקסים. אבל זה לא נשאר ככה כל החיים. כי מה שקורה זה שההורה ממשיך לסחוב אותו על הכתפיים ומתקדם על הדרך, כן? ואז פתאום מגיע למה שנקרא תחנת לימוד, כיתה ב', מסתכל ככה למטה, רואה, נראה קשה, לא, הוא לא מסוגל. מדלג וממשיך לסחוב אותו על הכתפיים את כל יתר הדרך, עד שמגיע נניח לג', אבל הילד הוא כבר לא כל כך ילד, הוא כבר לא בן 16, יכול להיות שפה הוא כבר בן 36. ההורה כבר לא בגיל הילד היה בן 16, הוא כבר יותר מבוגר. הדרך גם, לפעמים יש עליות, מתעייפים מלסחוב על הכתפיים, אוקיי? אז באיזשהו שלב, ההורה בא ואומר, אוקיי, רגע, עד מתי אני צריך לסחוב אותו על הכתפיים? כמה אני כבר יכול לעזור לו? כל הזמן אני חייב לעזור לו. זה לא נכון, זה לא עסק, אני לא אחיה forever, לכל החיים, כן? אני יום אחד לא אהיה, ומה הוא יעשה? זה מתחיל לדאוג. ההורה מתחיל לדאוג. ומהחיוך היפה שהיה מאוזן לאוזן, מתחילים לכעוס. והילד לא כל כך מבין למה.
ההורה באיזשהו שלב מגיע לתחנה ג' ואומר, אוקיי, חביבי, עד פה הטרמפ, עכשיו אתה לבד, אתה כבר מ-36, אתה צריך ללמוד לעמוד על הרגליים, לבד. מה יקרה לחמוד הזה, לפי דעתכם? האם הוא יצליח ללמוד את השיעורים כמו שצריך בכיתה ג'? יהיה לו קשה מדי, כי הוא לא עבר שיעורים קודמים. בדיוק, הוא לא רכש את הכלים הנכונים. אז אותו בחורצ'יק, שהיום הוא כבר הרבה יותר מבוגר, פתאום ימצא את עצמו חוזר לכיתה א' בגיל אחר, בלי כלים ובמצב לא הכי טוב. זאת אומרת, זה לא נכון לעשות את זה. ואז מה עשינו? שבשם אהבה, כי אין פה ספק שההורה כן אוהב אותו, ההורה אוהב אותו. אבל בשם אהבה, אנחנו בעצם גידלנו נכה. אוקיי? אז חשוב לי להביא לכם את המודל הזה, גם לאלה מכם שהילדים יותר מבוגרים, לאלה שקטנים, לאלה שצריכים להגיע, ולאלה שגם צריכים להגיע, כן? כדי שתאפשרו לילדים שלכם ללכת על הדרך, לכל אחד את החוזה אישי שלו, לכל אחד יש גם בחירה חופשית. וברור לכם שאני לא מדברת על ילדים קטנים, שזה אחריות שלי, ילדים בני 5, 6, 8, 9. למרות שאני יכולה לספר לכם סיפור. סיפור על דניאל. הוא היה בכיתה ג', הוא היה בערך בן 9. שהוא מגיע הביתה ואומר לי, בוכה. אמא, מורה למתמטיקה מטומטמת, צורחת, אני מתבלבל, לא יכול, לא מסוגל לעשות את התרגילים, ואז היא כועסת אליי, ואני לא רוצה ללכת לשם יותר, ואני מבקש שתדברי עם עדנה מנהלת, ושיחליף אותי לקבוצה שנייה. אני אמרתי לעצמי, וואלה, זה אומנם בורונצ'יק, אבל בשבילו תחנת לימוד. ואז אמרתי לדניאל, דניאל, תשמע, אני מוכנה לקבוע תור אצל עדנה מנהלת, אבל אתה תבוא איתי, ואתה תסביר לה מה קורה, למה אני לא שם בכיתה, אני לא יכולה להסביר בדיוק מה קורה. לא, אם אני מתבייש, תעשי את. עכשיו, אני הייתי אז בוועד הורים, אז באמת היה לוקח לי אולי 10 שניות לעשות את העבודה. אבל אני ראיתי את המודל הזה מולי, ואמרתי, לא, יש פה שיעור לדניאל. יש פה שיעור לדניאל. ואז מה שקרה זה שאמרתי לו, דניאל, אם זה מספיק חשוב לך, אני אתקשר, אני אקבע תור, זאת אומרת, אני עומדת פה, על יד הבור, על יד התחנה, אני מושיטה יד, כן? אני מלווה, אבל אני לא קופצת ושולפת אותו מהבור. יש לו פה איזשהו כלי שהוא צריך לרכוש, איזשהו שיעור שהוא צריך לעבור. בקיצור, יום, יומיים, 3, אמא, התקשרת לעדנה, תדברי איתה, שהיא תחליט. לא, דניאל, אנחנו נבוא ביחד, אתה תסביר לעדנה מה קורה. אמא, לא אכפת לך ממני, את לא אוהבת אותי. טוב, ילד בן 9 מנסה לעשות מניפולציות, וזה בסדר. ואחרי 3 ימים הוא הבין שהפעם הוא לא שובר אותי, מה שנקרא, והסכים. ואז באמת התקשרתי לעדנה, קבענו, למחרת ב2, אחרי שנגמר בית ספר, הגענו למשרד שלה, וישר היא הייתה 100% בסדר. ישר היא באה ואמרה, דניאל, במה אני יכולה לעזור לך? ואז דניאל התחיל לספר את הסיפור, שקשה לו, שהיא מאוד צורחת, בלא טוב, וקשה לו, והיא מבלבלת אותו, ולא נעים לו, ואז הוא לא מצליח ללמוד, והוא מבקש שיחליפו אותו לקבוצה שנייה. ואז עדנה, שבאמת הייתה מנהלת מדהימה, אמרה לו כך, תראה דניאל, תן לי יומיים, אני אבדוק מה קורה שם. אם אני מרגישה שזה נכון להחליף אותך לקבוצה שנייה, אני אעשה את זה. ואם אני מרגישה שזה לא נכון, אז נדבר על איך מתמודדים עם מורה צועקת, כי כנראה שהיא לא תהיה האחרונה שצועקת, כן? יש מורות שצועקות. אחרי יומיים עדנה חזרה אליו ובאמת החליפה אותו לקבוצה אחרת.
עכשיו, אני יכולה להגיד לכם שמאותו רגע, דניאל באמת פותר לעצמו את הבעיות, אני לא צריכה להתערב בדברים. היה פה שיעור אולי, אולי יהיה מעניין לשאול את דניאל מה הוא למד. באמת, מה למדת שם, דניאל? אף פעם לא שאלתי אותך באמת, לא דיברנו על זה. טוב, אז הייתי קטן, ואני חושב שזה מאוד קשה בתור ילד שאמא כאילו לא רוצה לעזור. בתור ילד זה הצורה שאני רואה את זה. שאמא שם והיא יכולה לעזור, אבל היא בוחרת לא לעזור והיא רוצה שאני אתמודד עם זה. ולמה? לה זה כל כך קל, למה לי הרי זה כל כך דבר גדול ללכת ולדבר, ואני קטן ואני לא יודע, וזה חדש לי. אז כן, זה קשה לראות שאמא כאילו יכולה לעזור, אבל היא לא עוזרת. אני חושב כשאני בערך בגיל 15-16, שכבר נהייתי עצמאי, אז כאילו נשאלת השאלה, למה אני עצמאי, מה עושה אותי עצמאי, ומסתכל אחורה על איך שגידלו אותי, וזה דוגמאות כאלו שאני אומר, אוקיי, אז בגלל זה אני עצמאי, ובגלל זה אני יכול לעשות דברים לבד, לא מפחד ולא... אין לי את הפחד הזה של להיות לבד בעצם, לעשות דברים לבד. כן. זה בעצם האפשרות שלנו, שכל אחד ילמד את השיעורים שלו, ולא למנוע מאף אחד ללמוד אותם. אני אשמח מאוד שתיתנו דוגמאות מהתחנות לימוד שלכם, שתשתפו אותנו, מי שמוכן. מה שעולה לי מאוד חזק, אחת התחנות, אני חושבת, הכי קשות שהיו לי, שהייתה לי תינוקת שנפטרה. זה לקח אותי למקום הכי נמוך. בזמנו הרגשתי מאוד ויקטים. הרגשתי שהרופאים לא הקשיבו לי, וזה לא הקשיב לי, ואף אחד לא הקשיב לי, ואף אחד לא... היום, כשאני מסתכלת אחורה, אני רואה שהדרך שבאתי לרופאים, באתי מתחת לשטיח. הדרישות שלי היו מאוד לא באמירה, אלא בהתחננות של מסכנה. אז באמת אף אחד לא הקשיב לי. ולקח לי זמן לרכוש את הכלים. הייתי צריכה לעבור דרך. להסתכל אחורה היום, אני אומרת, זאת מלאך שבא להעיר אותי. פשוט מלאך. שזה היה התפקיד שלה, לבוא, להגיד לי, את רוצה להמשיך ככה, לגמור את החיים כמו אמא שלך שלא עשתה דרך, או שאת רוצה לעשות את הדרך ולעשות תיקונים. ואני מודה לה, למלאך הזאת. מתי הרגשת שהבנת בעצם שזה היה משהו שבא לעזור לך, שזה היה באמת שיעור ולא איזשהו דרמה נוראית? מתי קלטת את זה? גם זה בעצם היה תהליך. לקח לי 5 שנים של כאב נפשי ופיזי יום-יום. ממש כאב לי פיזית בגוף. לא יכולתי לראות תינוק, לא יכולתי לגעת בתינוק. החיים זימנו לי כמה הזדמנויות להיות בלידות של נשים אחרות, שעברו לידות, ואחת מהן מישהי שהייתה צריכה לוותר על התינוקת, ואני בעצם קיבלתי לידיי תינוקת מתה, שזה ממש היה תיקון בשבילי, כי בעצם כשנפטרה לא ראיתי אותה, זה היה בניתוח, ונשארתי, זה היה משהו לא סגור, unfinished business. ואני חושבת שזה בעצם היה התחלת הריפוי שלי, לגעת בתינוקת המתה. וכשהייתי עם האישה, יכולתי להיות איתה, כי ידעתי מה היא עוברת. כשלקחו אותה לבדוק אותה, אז אני בכיתי את הבכי שלא בכיתי בזמן. כי בזמן שהיא נפטרה, הייתי צריכה להראות לכולם שאני כאילו חזקה ואני מתמודדת וזה, אבל הייתי בהתפרקות מוחלטת. ומה שמאוד עזר לי גם
אני למדתי כתיבה יצירתית והתחלתי לכתוב שירה. ומי שלימדה אותנו גם איבדה ילד, והייתה בתוך האבל שלה, וכל הכתיבה התחיל את הריפוי. זה היה ממש... כתיבה הייתה מתנה אדירה, כתיבת שירה. המוות שלה החזיר אותי לכאב של הילדות, שאף פעם לא התמודדתי איתו. וזה שהשלמתי עם זה, עם הכאב שלי, של הילדה שבתוכי, הביא לי את השלום הפנימי, שאפשר לי גם להיות במקום שאני היום עוסקת בשלום עולמי. שלום במדינה הזאת ובכלל בעולם. נכון. מסע. הבור הזה מסע נפלא. יופי, תודה. תודה לאמי. ענבר, את רוצה לשתף אותנו? כן. תחנת לימוד אחת מיני רבות שהיו לי זה... בעצם אני התחתנתי עם בעלי לפני 2 כבר, בעצם אני חושבת שהשיעור שאנחנו מדברות עליו שקשור אליי, בנושא הזה של התחנת דרך, מדובר במערכות יחסים. כי כל מערכת יחסים שהייתה לי עד בעלי, ואחר כך הסתבר כולל בעלי, היא פשוט הייתה אהבה נורא עוצמתית וחזקה, ואז איכשהו התפוגגות של כל המערכת יחסים הזאת מצידי. זאת אומרת, קושי מאוד גדול להיות שם עד הסוף, להתחייב, להתמסר. זה היה מין, אפשר להגיד, סוג של... כאילו משחק כזה בחלום, אבל לא באמת להיות שם. והיה לי מאוד קשה בכלל כל העניין הזה של להתחתן ולהתמסד, והיה לנו איזה הרבה מאוד קושי היה לי מבחינה נפשית לעשות את הצעד הזה, ועשיתי אותו, וחשבתי שאני שלמה איתו. ואז מיד אחרי החתונה פתאום הרגשתי שזה אולי לא היה זה, ואולי יש משהו יותר טוב, והתחילו לי המון ספקות, ועזבתי את הבית, ובאהבה, זאת אומרת, אהבתי אותו, אבל פשוט לא יכולתי להיות שם. ועזבתי את הבית, ועברתי ככה לגור אצל חברים, ולא ידעתי מה אני רוצה, ונכנסתי ממש לסרט עם עצמי, כשאני יודעת שהבן אדם הזה זה הבן אדם שאני הכי אוהבת בעולם. זה פשוט מין סוג של מודל של המשפחה שלי שעבר אליי. ואז, כשכבר הייתי קרובה להגיד זהו, אנחנו סוגרים את העניין הזה, אני לא רוצה אותך יותר, ולעשות משהו שהוא בכלל לא מתוך האמת שלי, אלא מתוך איזשהו, כמו שאת קוראת לזה, לופ שנכנסתי אליו, נכנסתי להיריון. וואו. וזה לא היה, זאת אומרת, לא בגלל שנכנסתי להיריון אמרתי, אוקיי, אני חוזרת לבעלי עכשיו, זה ממש לא היה זה. היה לשנינו מאוד, היינו מופתעים לחלוטין. חשבתי על זה הרבה. עדיין המשכתי לגור מחוץ לבית. ואמרתי לעצמי, אוקיי, זאת אומרת, אני עושה את זה לבד. ופשוט מתוך זה התחלתי להבין כמה אני אוהבת אותו. אני חושבת שזה היה השיעור האחרון החזק ביותר שעברתי, והיום אני שלמה מאוד עם המערכת יחסים שלי. אני לא יכולה לחשוב בכלל איך עשיתי את זה, איך... למדתי להתמסר ולהבין שיש המון אופציות ותמיד הכל פתוח, אבל צריך לקחת ולהחליט ולבחור ולהיות שלם עם הבחירה שלך. תמיד יהיה עוד משהו, ויהיה משהו יותר טוב, ויהיה משהו פחות טוב, אבל צריך לקחת החלטות בחיים ולעמוד בהן, ולא לברוח, ולא לוותר, ולעבוד. זה עבודה, אבל עבודה חיובית. אני חושבת שאני מתבגרת עכשיו, זאת אומרת, זה לא מתבגרת עכשיו, אבל זה עובר את תהליך התבגרות קצת יותר איטי
משל אנשים אחרים, כל אחד בקצב שלו כנראה, אבל גם כי תמיד מתייחסים אליי קצת כמו אל ילדה, ופתאום אני צריכה לצאת החוצה זאת אומרת, מהנקודת מבט הזאת ולקחת אחריות. זאת אומרת, פתאום אני יכולה לראות את עצמי בתור הדמות היותר סמכותית והיותר אחראית לגבי כל דבר בעולם, וזה לקחת את עצמי יותר ברצינות. אני חושבת שפה הגרעין, אם אנחנו מגיעות לזה בתוך השיחה, זה לקחת את עצמי ברצינות. מקסים. באמת מקסים. נכון. אז לא תכננתי בכלל להגיע לזה, וזה יצא לשם. מעולה. איזה יופי. כל הכבוד. נהדר. יגאל, אפשר לעבור אליך? כאילו, קל לי להתחבר, כאילו, דווקא לנושא שלה, של מערכות יחסים, כי לי שיעור עד גרעינים לידי. כאילו, אני יכול לשמוע את הסיפור שלך ואני אומר איזה כיף לך. זהו, אבל האמת היא שקצת קשה לי להיכנס לזה קצת, כי... אבל בסדר. עם נשים למשל, כאילו, מערכות יחסים, עד גיל 22 לא הייתה לי מערכת יחסים. זאת אומרת, לא הרשיתי לעצמי בכלל לפתח משהו שיהיה רגשי. בשום אופן. והיה לי, זאת אומרת, תמיד הלך לי עם נשים, וכאילו, לא שהיה חסר לי, אבל אני תמיד, כאילו, כשרק היה קצת נכנס משהו רגשי, אז הייתי ישר מנתק את זה ובורח. היו קוראים לי כל מיני שמות של סקס מניאק, זה לא נכון, זה לא מהמקום של סקס מניאק, זה פחד יותר, כאילו. ואחרי שעברתי איזשהו תהליך אצל שנתי, אמרתי, טוב, תן לעצמך הזדמנות. איזה טעות, לא, זה לא טעות. אז הבחורה הראשונה שהכרתי, נתתי לה את ההזדמנות, ונתתי לה את הלב שלי, כאילו, פתחתי את הלב, בלי לדעת לאן אני נכנס. אבל זה היה מפחיד, כאילו, בסדר, נתתי את הלב, אבל הייתי צריך לשמור שהלב שלי לא יישבר חלילה. והיה מצב, כאילו, שראיתי שהבחורה, כאילו, היא לא מתאימה לי. אין לי איתה שום דבר. היא עושה דברים שהם נוגדים, כאילו, את העקרונות ואת האמונות שלי. אני צריך להיפרד ממנה, בקיצור, כאילו, ממש... אבל לא הייתי מסוגל. לא הייתי מסוגל. הפחד, כאילו, אחר כך בדיעבד רק הבנתי את זה אחרי הרבה שנים של מערכות יחסים, שהייתי חווה את החוויית נטישה מגיל 4 עם האנשים האלה. כאילו, בשבילי זה לא היה להיפרד מחברה או ממי שאשתה בקשר זוגי איתה, זה כמו עוד הפעם להיפרד מהאימא. אז העוצמה הייתה כל כך חזקה ונורא פחדתי והייתי מוכן לעשות הכל, כאילו, הייתי מטאטא את האמת שלי מתחת לשטיח. הייתי מוכן לוותר על העקרונות שלי, על עצמי. לעשות דברים כנגד הרצון שלי. העיקר כאילו שלא חלילה וחס תעזוב אותי. וזהו, הייתי נורא כועס על עצמי. אפילו שנאתי את עצמי על זה שאני מתעלל בעצמי ומאפשר לה כאילו לעשות מה שהיא עושה בלי לעשות כלום. זה גרם לי עוד הפעם, שוב פעם, כל התחושות האלה של השנאה, של חוסר אהבה עצמית, חוסר הערכה עצמית, כל הדברים האלה. כאילו הייתי צריך שתעשה לי משהו מאוד קשה, בשביל שאני אוותר עליה. וחוויתי בגידה, כאילו, עוד הפעם, כמו... זה לא משנה, זה היה נוער, בגידה, זה עניין של אמון, כאילו, הנטישה, בגידה. והבת זוג הבאה אחריה, השלישית, אותו דבר. אותו גברת בשינוי אדרת כל הזמן. זאת אומרת, אי אפשר לברוח מזה. זאת אומרת, או שאתה מתקן, או שאתה לומד, אם לא, אתה חוזר לאותו שיעור כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. והשלישית,
היא אשתי היום. בגלל זה ככה היא חיברה אותי לכל הנושא הזה. היינו נפרדים, חוזרים, אחד החזרות, כאילו היה בדיוק הייתי בסדנה של רייקי, ואשתי באה לסדנה, היינו פרודים איזה שבועיים, והיא באה לסדנה, והיינו ביחד אחרי הסדנה, כנראה הערוצים היו פתוחים. והיא נכנסה להיריון, ויצא לי ילד מאוד מבחינה רוחנית. ואז התחתנו, אבל הבעיות לא נעלמו, כאילו, הם באו לנישואים, כאילו, עכשיו זה... כי מה קרה? אחרי שהתחתנו, נגמר לי הפחד והחרדה שהיא תנטוש אותי, כאילו, היה לי איזשהו ביטחון בטבעת שהיא שלי, אז עכשיו אני לא רוצה. אני או ניטש או נוטש. עכשיו אני לא רוצה, ועכשיו אני כועס על זה שהיא כל הזמן זרקה אותי ועזבה אותי ושיחקה איתי, ואני שומר לה על זה טינה. מתי למדתי את השיעור, בעצם? התחלתי לראות כשהייתי כנה עם עצמי. כשהיה לי כנות ממש ממש עמוקה עם עצמי, אז בעצם נעשה השינוי, כאילו, כי כל הזמן הייתי מאשים והייתי... היה לי הרבה את הקטע של הקורבנות והרחמים העצמיים. אבל זהו, בסוף הבנתי בעצם, ראיתי מה... כאילו, כי עמדנו להתגרש עוד הפעם, כאילו זה היה... אבל אז ראיתי את מה שמניע אותי בעצם, למה אני רוצה להתגרש בעצם. וכשראיתי את האמת, כאילו הבנתי שהבעיה אצלי, כי כשבדקתי את החלק שלה, כאילו ראיתי שאין שום סיבה, כאילו אתה רואה שאין סיבה. אין סיבה באמת, כי היא אישה... אשת חיל, מה שנקרא. וזהו, ואז לקחתי אחריות על מה שאני צריך לעבוד עם עצמי. ואני עושה עבודה כל הזמן, זה לעבוד כל הזמן. זה לא נפטרים מהדברים האלה ככה, זה לא איזשהו אקמול וזהו. כאילו, זה ממש כל הזמן עבודה. אבל זה קשה. וזהו. אבל זו העבודה היחידה שאני חושבת שהיא שווה. שווה, כן. בעצם מה שאני רוצה להביא לתשומת לבכם, זה שהשיעור הזה של הדרך מדבר על לקיחת אחריות. ואחד הדברים שאני למדתי במודל הזה, זה שאם כל אחד מאיתנו ייקח אחריות אך ורק על עצמו, באמת העולם ייראה אחרת, כי יהיו הרבה פחות נכים רגשיים ומנטליים. ואנחנו נהיה הרבה יותר שלמים עם עצמנו, כן? זה באמת הגדילה הרוחנית, זה המודעות ברמה גבוהה. וזה לחיות עם האמת שלנו. מה שלא מרגיש לנו אמת, יגאל, פשוט לא להיכנס לשם בכלל. זה ממש, אתה הבאת דוגמאות מדהימות של מה זה לא לחיות באמת שלך, בגלל פחד. אין יותר פחד, זה החיים שלכם. לכו על זה באחריות מלאה, בכיף. אף אחד לא עושה לכם, אנחנו לא קורבן של אף אחד, והעולם ייראה אחרת. אז תודה רבה לכם. תודה לך.